אז מה מצב אנשים? כאן יונתן, והיום אנחנו בסרטון חדש ומטורף, והיום אנחנו נשחק בעצם בפייפר מיינקראפט. פייפר מיינקראפט זה משחק שאתם בעצם, זה מיינקראפט רק שהוא ב-2D, אני אשלח לכם מישהו בתיאור שתוכלו לשחק בו בעצמכם. אוקיי, אז בואו נעשה פה סורווייבל. אני מניח, אני אלמד את המקשים. אוקיי. איזה ממש חמוד. אוקיי, אני אכתוב פה את העץ. זה ממש ממש מגניב איך שאפשר לעשות את זה. אני חושב שאפשר לשחק בו באמת. ואגב, אני מאוד מצטער שלא העליתי הרבה זמן סרטונים. אני פשוט עסוק וכל הלימודים מרחוק הזה. אוקיי, אז אני אתחיל לעלות סרטונים הרבה יותר בקביעות, אני גם ממחשב חדש. אני... אומייגאד, זה אמיתי. איך מפרקים? אוקיי, ככה? כן. אוקיי. אוקיי, crafting table. אם אתם חושבים שאני נגר כי אני אוסף ככה, אם תבינו כמה קשה לעשות את זה. דקה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אוקיי, זה 8. אוקיי, זה נראה לי וילאג'. אני לא יודעת מה קשים, אני בודק שנייה. אוקיי, סלקט אייטם. גט וילאג'. טוקס זה. Shift O Onboard Labels What is okay? Okay. Okay. הבנתי, קראתי בזה קצת. נראה לי שככה פותחים, ג'סטי. לא. בוא נראה. איפה ג'סט? אין. רגע, אין. אוקיי, אבל איך פותחים? אוי, אוף, זה בעיה. פלייס אור מיין. טוק, אוקיי חברים, אני לא מוצא איך לפתוח. אוקיי. מה זה הובר אבל? זה גם... אוקיי, אני הבנתי. ככה. אוקיי, אין פה כלום. יש פה מטען, בוא נשבור אותה. אחלה. מצטער שבזבזתי כל כך הרבה זמן. אבל... אוקיי, זה וויט. זה מקשים די מסובכים. אוקיי, בוא נעלה למעלה.
מה יש בצ'סט? כלום. אבל זה יכול להיות הבית שלנו, כי זה הבית שלי עכשיו. ככה אני החלטתי. מעולה, אחלה בית, בואו נראה. אוקיי, יש לנו פה מיטה. שימו פה עוד מיטה. מיטת קומותיים. אחד. אוקיי, אפשר לשים מיטה אחת על השנייה. נשים לי מיטה פה. בוא נשים כאן. בוא נתקן. בוא בניי. יאללה. לא! בוא. אוקיי. יאללה. בוא בניי. תקולל. חזיר. בסדר. אוקיי חברים, אני עכשיו אנסה לעלות פה. ככה. בינג. אוקיי. אני צריך פה סולם. טוב. צריך להכין לנו כבר כלים. אנחנו כבר באמצע סרטון ואין לנו כלים. ממש. אוקיי. אי. בוא נכין לחם, סתם. אוקיי, יש לנו ברד. אוי. יש לנו ארבע סטיקים. משהו כמו מיינקראפט רגיל, זה די מטורף. פיקקס. יש לנו חרב. בואו ניקח את כל הדברים שלנו. בואו נלך להשיג קובלסטון. אני גם עם עכשיו חדש, ואני מקווה שאתם אוהבים זה שאני עכשיו עם מיקרופון. אני נשמע הרבה יותר טוב מפעם. כי זה ממש מיינקראפט אמיתי הדבר הזה. איפה הסטונה מגיעה לי? איפה? אוקיי, בוא נלך להחזיק קצת טורצ'ים. יא. שלי. אוקיי חברים, אז בואו נלך חזרה למיינינג שלנו. אוקיי. בואו נחצוב את זה חברים. חברים, אז בואו נחצוב את זה. הנה, יש לנו פה הרבה סטון. בואו ככה נחצוב. בסדר, יש לנו 12 קובלסטון. בואו נשיג אוכל. אוקיי חברים, זה היה הפרק הראשון במיינקראפט, בסדרת ההישרדות של מיינקראפט, אבל העולם כולו שטוח. מאוד מקווה שנהנתם, ואם אהבתם, אל תשכחו לתת לייק, סאב ופעמון. ויאללה ביי.